דיוני שכר, בין אם יזומים על ידי העובד או על ידי ההנהלה, הם נקודה רגישה מאוד בכל בית עסק. כל עובד רוצה לקבל תמורה גבוהה יותר על עבודתו, ועל כל הנהלה למצוא את עמק השווה בין רצונותיה לרצונות עובדיה. אז אמנם לא נוכל לעזור לכם בהחלטה התלויה בתפקודי העובדים בפועל, אבל כן נוכל להעניק תמונה מקיפה על התפתחות תנאי השכר של כל עובד לאורך השנים. אז נאמר והעובדת טוקטין דליה מבקשת העלאה בשכרה, ואנו נרצה לדעת כיצד התפתחו תנאי השכר שלה בשלוש השנים האחרונות. נפתח את הדוח תשלומים נתוני עזר לדיוני שכר. נבקש לשלוף חומר על כל הרכיבים, כל העובדים, כל המחלקות, בין השנים 2011 ל-2013, ומחודש ינואר עד דצמבר בכל שנה. הגיליון הראשון שנפתח הוא ריכוז תשלומים לפי מחלקות. נבחר במסננת העובדת טוקטין דליה. בדוח נמצא את המחלקה אליה שייכת דליה, מהו הברוטו שקיבלה לאורך השנים המבוקשות, ומהו אחוז השינוי מהשנה הקודמת. כדי לקבל תמונת התפתחות משנת 2011 עד 2013, נסמן את השנים במסנן שנת המס. כעת נוכל לראות כי רכיב המשכורת של דליה עלה משנת 2011 עד 2013 ב4.6%, וכי סך כל רכיבי השכר שלה עלו ב6.7% בשלוש השנים האחרונות. כעת נעבור לגיליון ממוצע תשלומים במחלקות ונבחר את המחלקה של דליה, מחלקת המזכירות. גם כאן נסמן את שנות המס 2011 ו-2013. אנו יכולים לראות כי סכום רכיב המשכורת הממוצע למחלקת המזכירות הוא 9,576 שקלים, וכי ממוצע רכיב המשכורת עלה ב3.1% משנת 2011 עד שנת 2013. נבחר שוב בדליה. ונוכל לראות כי שכר היסוד שלה גבוה מהשכר הממוצע למחלקה, וגם אחוז עליית השכר שלה מ-2011 גבוה יחסית לשאר עובדי המחלקה. כעת, תמונת השכר של דליה יותר ברורה, וניתן להמשיך את דיוני השכר שלה בכפוף לתפקודה. אם משכורת העובדים אינה קבועה, תוכלו להיעזר בגיליון ממוצע תשלומים לעובד, וכמובן בכל אחד מהגיליונות ניתן להתמקד בקבוצת רכיבי שכר ספציפיים. לדוגמה, נוכל להתמקד ברכיבי השכר ללא בונוסים ולבחון את השינוי בלעדיהם. שמי תמר, ואני מקווה שסרטון זה הציג לפניכם אפשרויות נוספות לקראת דיוני השכר הקרובים עם עובדי החברה. אני מאחלת המשך יום נעים וכמובן עבודה פוריה.